מחקרים מדעיים מוכיחים שהתרופה היעילה ביותר, הטבעית לבריאותו של האדם, זוהי בעצם פעילות גופנית לסוגיה וגווניה הרבים. הנה כמה דברים לטיפים ועצות לאלו מהדברים שאני לא אעשה לעולם בחדר כושר להרבות באימון כוח. בחיים לא הייתי מוותר על חימום לפני האימון. חימום באימון הוא מאוד נחוץ מההיבט הפיזיולוגי, לחמם אותו, להניע את הגוף שלי, להכין אותו לקראת עומס, בהיבט המנטלי, להיות מודע לאימון שאני הולך לבצע. היום אני בא להתאמן. אי ביצוע חימום מגדיל את החשש לפציעה מהסיבה הפשוטה. הגוף לא מוכן, נפשית אני לא מוכן, לביצוע האימון ולהתמודד עם העומסים שיש לי באימון. לא היית אוכל ארוחה כבדה לפני אימון. אני אוכל ארוחה כבדה, הבטן מלאה, אי אפשר לשכב עליה, אי אפשר לרוץ, אי אפשר לבצע תרגילי בטן. אם רוצים לאכול לפני אימון, את אוכל ארוחה קלה, לא ארוחה כבדה עם שומנים, בשרים, תפוח אדמה, זה יותר מדי כבד, יעשה לכם בטן מלאה נפוחה. לא הייתי מזניח את מאזן הנוזלים בגוף שלי. חוסר בנוזלים יגרום לנו להתכווצויות שרירים. בימים חמים אפילו לשתות יותר, כי זה חשוב וזה גם בריא. בחיים לא הייתי מתאמן פחות מפעמיים בשבוע אם אני רוצה לפתח שרירים. לפתח שרירים הכוונה היא להגדיל את שטח חתך השריר, את שטח החלבונים בשריר. ולכך אני חייב לגרות את מערכת השרירים שלי לפחות את הפעמיים, אם לא שלוש בשבוע, על אותן קבוצת שרירים. בחיים לא הייתי מתאמן עם גב עקום. לרוב הגב שלנו בכל תרגיל הוא משמש כמייצב בתנועה. אם לא נקפיד על גב ישר ונשאיר לנו גב עקום בזמן ביצוע, זה מאוד מסוכן. כי זה מגדיל את החשש לפציעות. ואם אני אומר פציעות, לרוב זה פריצות דיסק. ההמלצה היא שבתחילת תרגיל תסתכל על המראה, תבצע פעמיים שלוש חזרות של התרגיל, תסתכל על עצמך, תראה שהגב שלך ישר, ואז תפנה את המבט שלך קדימה, ותמשיך להתאמן. אם אני רוצה לפתח שרירים, אני צריך לבצע לפחות שלוש מערכות או שלושה סטים באימון אחד לאותה קבוצת שרירים. חשוב לציין שבמערכה השלישית גם, אני צריך שיהיה לי קושי בתרגיל. אני צריך להתעייף. אם אני לא מתעייף בתרגיל, בייחוד בסט השלישי, פיתוח שריר, גידול בכוח, לא יהיה פה. בחיים לא הייתי נועל מפרקים בזמן התנועה. אין צורך לדעול את המפרק. התנועה צריכה להיות זורמת, תנועה של דחיפה ומשיכה למשך בערך 5 שניות. לא נועל מפרקים, וזה הדרך להצלחה. בחיים לא הייתם מעלה משקל אם הטכניקה שלי לא מדויקת. העלאת משקל או התנגדות, עומס בטכניקה לקויה, מתכון בטוח לפציעה. אני רוצה לעלות משקל, טכניקה. טכניקה טובה, מעלה משקל. בחיים לא הייתי עוצר את הנשימה שלי בזמן התרגיל בכלל. לרוב יש לנשוף בזמן המאמץ. כאשר אני לא נושף ושומר או קולה את האוויר שלי בתוך הריאות בגוף שלי, אני מרגיש כמו בלון אפוח. רוב במשקלים נמוכים אני יכול לנשום גם טבעי. אם אני מתאמן בעומסים גבוהים, זאת אומרת משקלים גבוהים, חשוב להקפיד שבזמן המאמץ אני נושף קדימה.